המחזור השמיני בליגת הבורסה לניירות ערך, הפועל באר שבע פוגשת את הפועל חיפה באצטדיון טדי. הנה הניסיון הראשון של הפועל חיפה, וזה כבר הולך לרשת. חנן ממן, 48 שניות מהפתיחה, מעלה את הפועל חיפה ליתרון של 1-0. איזו בעיטה נהדרת של חנן ממן, ואתה לא יכול להגיד שבאר שבע לא מכירה אותו. מלי עכשיו עביר את הכדור למרכז, הנה ההזדמנות עכשיו של סלליך, והכדור הולך פנימה. שוויון אחת. איתמר שבירו מנצל את ההתמהמהות בהגנה של הפועל חיפה. סלליך עוצר לא מספיק טוב את הכדור לעצמו, אבל יוצא לו מזה יופי של מישור לאיתמר שבירו, שלדעתי גם בעט בסלליך. כדור קרן של הפועל חיפה, כדור הפעם הולך למרכז והולך למשקוף, יציאה, או יותר נכון אוהד לויטה נתקע בשער, רצה לצאת ונתקע וכמעט כמעט סופג. הנה מרואן קאבה, גם הוא מצטרף, יש לו בעיטה לא רעה, מוסר לאגף השמאלי. עכשיו גולדברג פנוי להגבהה, הכדור שלו עולה טוב, והנגיחה הולכת פנימה! 2-1 להפועל באר שבע! איזו נגיחה נהדרת! רותם חתואל הוא זה שנוגח פנימה ומשיג את שער היתרון לזכותה של הפועל באר שבע. היה פנוי במרכז הרחבה יחד עם איתמר שבירו, והנגיחה שלו הולכת אל בין החיבורים. עכשיו יוספי וסלליך בתוך הרחבה, סלליך יכול לכבוש, מוריד את הכדור, ואיזו החמצה של תומר יוספי, ניסה להתחכם ולגלגל לפינה הקצרה, אבל הזווית לא הייתה מספיק טובה. נהפק שם על הכדור, עדיין סלליך עם הכדור, עכשיו הוא מוסר, הנה חתואל, יוספי ממתין למסירה, חתואל מסופר! וזה לא היה רחוק מהשער השלישי של הפועל באר שבע. איזה כדור נהדר. דור מלול ביה למרכז, קנם פנימה! שוויון 2. קייס גנם לא חוגג, מושאל מהפועל באר שבע, אבל קייס גנם פנוי ברחבה, נוקח לפינה הרחוקה, והפועל באר שבע נענשת על ההזדמנויות הגדולות שהיא מחמיצה. לא מצליח הכדור להגיע בסופו של דבר לאלמוג בוזגלו עם כדור רוחב, והחמצה גדולה מאוד של הפועל חיפה, עדן בן בסט. וחכמון מסיים את המשחק 2-2 בין הפועל באר שבע לבין הפועל חיפה. שני המאמנים לא מרוצים מהתוצאה.